אני אלי מגן, נכנסתי לתזמורת בתחילת 1983. אני מנגן על קונטרבאס, ואני מנגן גם על גיטרה בס, קצת על גיטרה חשמלית ואקוסטית, וגם קצת על פסנתר. אם בא אליי נער בן 15 ורוצה שאני אלמד אותו לנגן ג'אז, אני אומר לו שהוא קודם כל יצטרך לעבור מסלול של לימוד על הכלי הזה במוזיקה קלאסית, ואז הוא יוכל בעצם להחליט מה הוא רוצה לעשות. בעצם היו לי הרבה תלמידים כאלה שהגיעו אליי ורצו ללמוד ג'אז ולנגן ג'אז, ובעצם הם אחר כך שינו את דעתם והפכו לנגנים קלאסיים. אני בעברי התחלתי בעצם את הקריירה שלי בתור זמר. הייתי זמר ואחר כך הפכתי להיות בסיסט של מוזיקה קלה. ניגנתי בהרבה הקלטות בארץ, הרבה שירים, עם הרבה זמרים, בהרבה הפקות. היו לי גם להקות של רוק אנד רול. ובשלב מסוים החלטתי שאני רוצה לנגן ג'אז. ובעצם כך הגעתי לכלי הזה, וכך הגעתי לניו יורק. ובניו יורק עשיתי את הסוויץ' ועברתי בעצם ללמוד מוזיקה קלאסית בבית ספר שנקרא מאנס, 4 שנים. והמורה שלי היה הומר מנץ', זיכרונו לברכה. וגם למדתי אצל אדי גומז, שהוא בסיסט ג'אז מאוד ידוע. כשאני הייתי בניו יורק, אני וכל החברים שלי שניגנו ג'אז, היה לנו מאוד קשה להצליח בתור נגני ג'אז בניו יורק, כיוון שהשוק הזה היה חסום בשבילנו, והיום זה התהפך. היום השוק בניו יורק בעצם הוא נשלט על ידי ישראלים, נגנים צעירים ישראלים. גם לי יש כמה תלמידים שמאוד מצליחים בניו יורק. זה מאוד קשה להסביר את התופעה הזאת, אבל מסתבר שקודם כל העולם פתוח. הילדים היום דרך האינטרנט למדים מגיל מאוד צעיר ומושפעים מנגנים טובים, והם כנראה מוכשרים הרבה יותר מהדור שלנו, וזו עובדה שהם מאוד מאוד מצליחים. היום כשאני הולך ברחוב עם הקונטרבאס, בעיקר מסתכלים על הגלגל שאני הולך איתו ומתפעלים מזה, אבל לפני שנים אני זוכר כולם היו מעירים לי, איזה מין כלי בחרת? למה לא בחרת לנגן על חליל?